בכורות דף ט', מתחילים בעזרת השם במשנה. אחד נכנס, הוא רואה שהחמורה, האתון, הביאה לו מתנה גדולה מאוד, לא רק ולד אחד של חמור, אלא שני ולדות של חמורים שהוא זכה עכשיו לקבל. תאומים. אבל הוולדות האלה הן פטר רחם. זו פעם ראשונה שהחמורה הזאת מביאה ולדות. אם זה שתי זכרים, האם כל אחד מהם הוא קדוש בקדושת בכורה ועל כל אחד צריך לבדות בשה בנפרד? או שאנחנו אומרים שכנראה אחד נולד ראשון והשני נולד שני, רק אנחנו לא יודעים מי. אז אומרת המשנה, חמורה שלא ביקרה, עדיין לא הביאה ולד בכור וזה הוולדות הראשונים שלה, וילדה שני זכרים, ואנחנו לא יודעים מי מביניהם הוא הבכור. מספיק שהוא נותן טלה אחד לכהן, וזה יהיה כנגד אותו חמור שהוא הבכור. למרות שאנחנו לא יודעים מי מביניהם הבכור, השא יהיה בשביל מי שבכור, לא משנה מי. אם היא ילדה בפעם הראשונה תאומים של זכר ונקבה, ואנחנו לא יודעים האם היא ילדה פעם ראשונה את הזכר או את הנקבה, ואז הזכר הוא לא בקדושת בכור. אז מפריש טלה אחד והוא משאיר את זה לעצמו, הוא לא צריך לתת את זה לכהן, וזה גם מותר בהנאה. הסיבה שהוא מפריש את אותו שא זה שאם יש קדושה בחמור, כי הוא נולד ראשון, שהזכר אולי נולד ראשון, השה הזה מפקיע את הקדושה מהבכור. אם יש לו שתי חמוריו שלא ביקרו וילדו שני זכרים, שתי אתונות שילדו פעם ראשונה, כל אחד מהם ילד א -א -א זכר, אז הוא נותן שני טלאים לכהן, אפילו שהוא לא יודע איזה שייך לאיזה חמורה. הוא נותן בכל אופן שא כנגד כל אחד מהוולדות, מהבכורים, פטר רחם, הוא נותן שא אחד לכהן. ואם שתי החמורים הם ילדו זכר ונקבה, ואז אנחנו לא יודעים איזה חמורה ילדה זכר ואיזה חמורה ילדה נקבה, או שני זכרים ונקבה, הם ילדו שני זכרים ונקבה, לא יודעים האם ילדה אחת ילדה שני זכרים והשנייה ילדה נקבה, או שאחת ילדה זכר והשנייה ילדה זכר ונקבה ואז יש פה שתי בכורים, יש פה ספק. אז אחד הוא ודאי בכור. השני, יש ספק אם הוא בכור גם. נותן תלה אחד לכהן. מספיק שהוא נותן תלה אחד לכהן כנגד הבכור הוודאי שיש כאן. ועוד אחד, עוד צה, הוא צריך להפריש כנגד הספק שיש אפשרות אולי, ש... חמורה אחת ילדה זכר רק, וחמורה שנייה ילדה זכר ונקבה, והיא ילדה את הזכר ראשון. אז אולי יש כאן עוד בכור. אז הוא יפריש שא שני, אבל את השא השני הוא לא יצטרך לתת לכהן, אלא הוא משאיר את זה לעצמו, והוא יכול ליהנות מזה. ואם ילדה שתי נקבות וזכר, או שני זכרים ושתי נקבות, שאז אנחנו אומרים שספק אם יש פה בכלל בכור, כי יכול להיות ש... חמורה אחת ילדה נקבה, והשנייה ילדה נקבה וזכר, ונקבה קודם. אז אין כאן בכלל בכור. וגם במקרה השני, שהיה כאן אה, שני זכרים ושתי נקבות, יכול להיות ששתי החמורות ילדו קודם את הנקבה ואחר כך את הזכר, אז שוב פעם אין כאן בכור בכלל, אז אין לכהן כלום. אבל, אבל מה? כיוון שיש כאן שתי ספקות, אולי יש... קדושת בכור בכל אחד משתי הזכרים, אולי הוא נולד ראשון, אז בעל החמורות האלה מפריש שתי, הוא מפריש שני שאים, והוא מפקיע את הקדושה, אם יש, משתי הבכורות, אם הן בכורות, אבל הוא יכול להשאיר אצלו את, את השא הזה. הכהן לא יכול לבוא לטבוע ממנו, תן לי את השא, כי הבעל החמור יכול להגיד, לך תוכיח. שבאמת הוולד הזה היה בכור, ואז אני אתן לך התעשה. המוציא מחברו עליו הראייה. במקרה של שתי החמורות, אחת ביקרה ואחת שלא ביקרה. יש כאן אתון אחת שכבר הביאה ולדות, והוולד שלה שעכשיו נולד לא אמור להיות בכור, אבל יש כאן אתון אחרת שלא הביאה אף פעם ולד, היא לא ביקרה. אז אחת מהן אמורה להביא כאן בכור. וילדו שני זכרים, ועכשיו שני הזכרים התערבבו, ולא מצליחים לזהות מי שייך לזאת שכבר הביאה פעם ולדות והוא לא יהיה בכור, ומי שייך לזאת שעכשיו מביאה ולד ראשון ויש בו קדושת בכור. נותן טלה אחד לכהן, כי בוודאי שזאת שביקרה, ודאי שהביאה ולד זכר ויש בו קדושת בכור, אז צריך לפדות אותו בשה, ואת השה הזה הוא נותן לכהן. זה פשוט. ואם הם ילדו זכר ונקבה, והתערבבו הזכר והנקבה, ולא יודעים, אולי זאתי שהביא עכשיו ולד ראשון, ואמור להיות בו קדושת בכור, אולי הביאה נקבה שאין בה קדושת בכור. אבל, ואז, זאת שכבר הביאה ולדות עד עכשיו, היא זאתי שבדיוק הביאה את הזכר, ואז אף אחד מהם אין פה קדושת בכור. מצד שני, אפשר להגיד, שאולי זאתי שאף פעם לא הביאה ולד, בדיוק היא נולד לה זכר ויש בו קדושת בכור. עכשיו שתיהם מעורבים, לא יודעים מי שייך למי, נותן טלה אחד, מפריש טלה אחד לעצמו. הוא צריך להפריש טלה בשביל לפדות את הקדושת בכור, אם יש, מהזכר שנולד לזאת שפעם ראשונה מביא, מביאה ולד ויש בו קדושת פטר רחם, אולי. יכול להיות שהמבקרת היא זאת שילדה את הזכר, אז הוא פודה את אותו בכור. אבל זה ספק, ומכיוון שזה ספק, הוא יכול להשאיר את השא לעצמו, והוא לא חייב לתת את זה לכהן. עכשיו המשנה מביאה את המקור לזה שבכלל פודים חמור דווקא בשא. שנאמר, ופתר חמור תפדה בשא. מה הכוונה שא? שא זה יכול להיות כל סוג באימת דקה, מן הכבשים ומן העיזים. עכשיו, אין פה הגבלה, יכול להיות כבשים ועיזים זכר ונקבה, אפשר לפדות חמור גם בכבשה, גם בעיזה. גדול וקטן. תמים ובעל מום, יכול להיות כל סוגי הכבשים והעיזים. פודה בו פעמים הרבה, אפשר לקחת שא אחד ולפדות בו כמה פעמים. אפשר לפדות בו כמה פעמים, זאת אומרת הכהן קיבל את השא והוא הביא את זה לישראל. אז הישראל יכול לבדות שוב פעם עם אותו שא חמור אחר, ואז הכהן מחזיר את זה שוב לישראל. אז הישראל פודה עם זה עוד אה, חמור, אפשר לפדות כמה פעמים. ישנה פה אומרת שה... שהוא נכנס לדיר להתעשר, ואת זה הגמרא תבהר מה הכוונה. ואם מת, אם השה שפדו איתו את החמור מת, נהנים בו, כי הוא הרי מותר בהנאה, אותו שה. למעשה למדנו במשנה, שאם האתון נולדו לה שני זכרים, שני ולדות זכרים, אז מספיק שהבעל האתון ייתן רק שה אחד לכהן, כי רק באחד מהם יש קדושת בכור. שואלת הגמרא מן תנא, מי זה התנא שסובר שכשנולדו שתי ז... שני זכרים, אז רק באחד מהם יש קדושת בכור. אמר רבי ירמיה, דה לא כרבי יוסי הגלילי. זה לא הולך לפי דעתו של רבי יוסי הגלילי. דהי רבי יוס, יוסי הגלילי, לפי דעתו, האמר, הוא מדבר לא לגבי חמור, הוא מדבר לגבי כבש. כבשה שילדה א, א, שני ראשים בפעם אחת של זכרים. אז הוא כותב שם שאפשר לצמצם, יכול להיות שהם נולדו יחד, ואז לשניהם יש קדושת בכור. אבל אצלנו שאנחנו רואים שפודים בשה אחד את שני הזכרים שנולדו ביחד, סימן שאי אפשר לצמצם ולהגיד שהם נולדו בדיוק יחד. אלא חייב להיות שאחד נולד קודם, רק אנחנו לא יודעים מי, אז לכן מספיק שאנחנו פודים אחד מהם. אמר אביי זה לא ראיה, אפילו תאמר רבי יוסי הגלילי, אפשר להסביר שהמשנה שלנו לגבי חמור מתאימה עם דעתו של רבי יוסי הגלילי, שלגבי כבש סובר שאנחנו אומרים שהם יכולים להיוולד יחד ויש לשתיהם קדושת בכור. אלא שאני האטם, לגבי כבש זה שונה, דכתיב הזכרים להשם, זכרים לשון רבים. התורה אומרת שיכול להיות שני ולדות שיהיה בהם קדושת בכור, אבל בחמור לא כתוב לשון רבים, בזכרים, לכן שם רק אחד יש בו קדושת בכור. שואלת הגמרא ולגמר מיני, אולי נלמד בבניין אב, מכבשה גם לחמור, שכמו שבכבשה אנחנו רואים שיכול להיות שני זכרים שקדושים בקדושת בכור שנולדו בפעם אחת, ככה גם לגבי חמור אולי. עונה הגמרא, מיית רחמנה הזכרים, עם ההי הזאת, ההי בהתחלה זה מיעוט, זה אומר שדווקא בכבשים יכול להיות שתי זכרים שיש בהם קדושת בכור, אבל בחמור לא. איכא דאמרי, יש כאלה שאומרים את אותה המהלך רק בסדר טיפה שונה. לימא דלוקר רבי יוסי הגלילי. אולי נאמר שהמשנה הזאת לא מתאימה עם רבי יוסי הגלילי. למה? דהי רבי יוסי הגלילי, האמר אפשר לצמצם. לפי דעתו של רבי יוסי הגלילי, הוא סובר שהרי יכול להיות ששתי ה... ולדות נולדו בפעם אחת, ואז לשניהם יהיה קדושת בכור. אמר רבאי, אפילו תימר רבי יוסי הגלילי. אפשר להגיד שהמשנה שלנו כן מתאימה עם דעתו של רבי יוסי הגלילי. שאני האטאם, זה שונה לגבי כבשים. למה יכול להיות ששני הוולדות, יש בהם קדושת בכור? דכתיב הזכרים, כתוב לשון רבים, הזכרים להשם. מה שאין כן בחמור, לא כתוב לשון רבים, לכן רק אחד מהם יהיה בו אה, קדושת בכור. אומרת הגמרא, בי שלמה לרבי ירמיה דלומוקים לה כרבי יוסי הגלילי. זה יכול להיות מובן לפי דעתו של רבי ירמיה, שאת המשנה שלנו הוא לא מוקים כמו דעתו של רבי יוסי הגלילי שסובר שאפשר לצמצם ולהגיד ששני ההבלדות נולדו יחד אז מובן, היינו דלא קטני, לכן במשנה שלנו לגבי חמור לא כתוב ויצאו שני ראשיהן כאחד כי לא יכול להיות ששני הראשים יצאו יחד, אלא חייב להיות שאחד יצא קודם אלא להבאי שסובר שאפשר כן לצמצם אפשר להגיד ששניהם נולדו יחד, ליטני, שיהיה כתוב במשנה שלנו, ויצאו שני ראשיהן כאחד. ובכל זאת אנחנו נאמר שלגבי חמור, לא יהיה קדושה בשניהם, כי לא כתוב לשון רבים לגבי זכרים של פטר חמור. שאלה נוספת, ועוד, טניה, ברייתא אומרת מפורש, לגבי חמורה, שלא ביקרה, אלא פעם ראשונה שהיא מביאה ולדות עכשיו, וילדה שני זכרים, ויצאו שני ראשיהן כאחד, כתוב את זה לגבי חמור. ועל זה רבי יוסי הגלילי אומר שניהן לכהן שנאמר הזכרים להשם אז זה קשה על דברי אביי שאמר שבחמור רבי יוסי הגלילי מודה שלא יהיה קדושה בשני הזכרים שנולדו בפעם הראשונה שואלת הגמרא והכי, והכי כתיב היי בקדושת הגוף עוד הכתיב הרי הפסוק הזה שכתוב, הזכרים, לשון רבים, כתוב לגבי קדושת הגוף, זה כתוב לגבי בהמות של, בהמה טהורה, שכשיש בקדושת בכור הגוף שלו קדוש ומקריבים אותו קורבן, אבל הוא לא נאמר לגבי חמור שיש לו רק קדושה של ממון, קדושה של השווי שלו, כי הרי הוא בעצמו אף פעם לא יקרב כקורבן, אלא רק יקחו שא ויפדו את הקדושה של החמור בשא. וגם השא עצמו לא הולכים עכשיו להקריב אותו קורבן, אלא נותנים אותו לכהן, והכהן יכול לנות ממנו. אלא אומרת הגמרא, משום שנאמר הזכרים להשם, מכיוון שכתוב לגבי בהימה טהורה, בכור של בהימה טהורה, הזכרים להשם, לומדים בניין אב גם לפטר חמור, שיכול להיות קדושה של שתי ולדות, שיהיה להם קדושת פטר חמור. אבל לכל פנים כאן אנחנו רואים שרבי יוסי הגלילי סובר שגם לגבי פטר חמור, מכיוון שאפשר לצמצם, יכול להיות קדושה בשני הוולדות, וזה לא כמו שאמר אבייה, טיובתא דאבייה, אומרת הגמרא, טיובתא זה באמת בורך את דבריו. שאלת הגמרא ורבנן, רב, התנא של המשנה שלנו, שאנחנו הוקמנו, שמדובר כאן, אה, התנא של המשנה שלנו חולק על רבי יוסי הגלילי, ולפי התנא של המשנה שלנו לא יכול להיות ששני הוולדות נולדו יחד, וזו הסיבה שרק אחד מהם קדוש בקדושת בכור. למה כסברי רבנן מקצת רחם מקדיש? מספיק שכשהבכור יצא מהרחם, הוא לא נגע בכל דפנות הרחם, אלא רק נגע בחלק מדפנות הרחם, כבר הוא מקבל קדושת בכור. די כולי רחם מקדיש. אם דווקא כל דפנות הרחם צריכים, דווקא אם הבכור יצ... יצא והוא נגע בכל דפנות הרחם סביב, רק אז הוא קד... קדוש בקדושת בכור. נהי די אפשר לצמצם, אפילו אם לא יכול להיות ששתי ההבדלות יצאו יחד, אלא ודאי שאחד יצא קודם, חציצה צעה מהאיכה. הרי אחד... הרי הם יוצאים יחד, אמנם לא בדיוק שווה בשווה, אבל הם יוצאים פחות או יותר ביחד. אז כשהבכור יצא, בנוסף גם יצא הוולד השני, והוא חסם לו את הגישה לחלק מהדפנות של הרחם. אז הוא אמור לא לקבל קדושת פטר רחם. והפסוק הרי אומר, פטר כל רחם, צריך שכל הרחם, הוולד ייגע בכל הרחם. עונה הגמרא, באמת צריך שיגע בכל הרחם. אלא אמר רב, מין במינו אינו לא חוצץ, מכיוון שהוולד השני הוא מאותו סוג של הוולד הבכור, אז לכן הוא לא נחשב חציצה, כי מין במינו לא חוצץ. למדנו במשנה שאם א, א, חמורה אחת, אתון, א, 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 היה, היה לה שתי ולדות, זכר ונקבה, מפריש רק טלה אחד, והוא לוקח את זה לעצמו, וכן הבעל החמור יכול להנות מזה, רק הוא צריך להפריש. תלה אחד, שואלת הגמרא, וכוונת לעצמו, הוא למה לי להפרושי? אם הוא לוקח ממילא לעצמו את השא הזה, אז בשמו מפריש. זה הרי לא כמו תהליך רגיל של פטר חמור, שנותנים את השא לכהן, אלא אתה משאיר את השא אצל עצמך, אז מה אתה מפריש אותו בכלל? עונה הגמרא, להפקוי אי לאיסורי מיני, כדי להפקיע את האיסור הנאה מהחמור הראשון, אם הוא היה ראשון, אז אחר, להפקיע ממנו את הקדושת בכור. עלמא, מה אנחנו מבינים מפה? כל כמה, ככה גרסה. כל זמן דלא מפקה לאיסורי מיני, לאיסורי אסור בענה. רואים שכל זמן שהוא לא פודה ומפקיע את הקדושת בכור מהפטר רחם, אסור ליהנות ממנו. מתניתין, מני, רבי יהודאי. לפי מי הולכת המשנה שלנו שאסור ליהנות מפטר רחם לפני שהוא נפדה? דעתו של רבי יהודה. נתניה, פטר חמור שעדיין לא פדו אותו. אסור בענה, הגרסה פה אומרת דברי רבי יהודה. ורבי שמעון מתיר, מה הייתה מדע רבי יהודה שפטר רחם אסור בהנאה? אמר אולה, מה יש לך דבר שצריך פדיעה ומותר? מה יכול לדבר שצריכים לפדות אותו ולפני שפודים אותו הוא מותר בהנאה? אומרת הגמרא ודאי, ולא, והרי בכור אדם, אדם שנולד בכור, צריך לעשות לו פדיון הבן, כן? אבל לפני שעשו לו פדיון הבן אסור ליהנות ממנו. ודאי שמותר. הבכור אדם שצריך פדיעה ומותר בהנאה אלא אומרת הגמרא, יש לך דבר שהקפידה עליו תורה, שיפדה דווקא בשה. אומרת התורה, וכל בכור חמור, אתה שומע? כל בכור חמור תבדה בשה, דווקא בשה. אז זאת אומרת, אם אני אפדה במשהו אחר, נראה פה שזה לא טוב. אז תורה החמירה דווקא שיבדו אותו בשה. ומותר? אם אתה רואה שהתורה כל כך מקפידה פה, סימן שיש פה חומרה מסוימת, אז אולי כל זמן שלא פדו אותו, הוא יהיה אסור בהנאה. שואלת הגמרא, מי הקפידה, התורה הקפידה שזה דווקא יהיה בשה? זה דוגמה, תפדה בשה. אפשר לבדוק גם במשהו אחר, תראה הוכחה. והרב נחמן ברדר רב יוסף, פריק לי בשילקי בשוויו. זאת אומרת, הוא פדה אותו בעשבים שלוקים, שווי של חמור. זה הרבה עשבים שלוקים כנראה זה היה, אבל בכל אופן זה לא היה בשה בדווקא. אומרת הגמרא, שים לב, זה היה בשוויו. הרי כשפודים חמור בשה, השה לא צריך להיות שווה כמו החמור. בשוויו לא כאמרינן. לא דיברנו שאדם פודה את החמור בדבר שהוא בשוויו, אז באמת הוא, הוא חייב לפדות דווקא בשא. לא. כי כאמרינן שלא בשוויו, ואחי כאמרינן. אנחנו מדברים כרגע שאתה רוצה לפדות את החמור בדבר שהוא לא שווה את אותו ערך של החמור, כמו שא, ששווה פחות מהחמור ואפשר לפדות איתו את החמור, וזה מה שהתכוונו להגיד. וכי יש לך דבר שהתורה, שהקפידה עליו תורה, להפקוי ליסורי בשא, אפילו פחות משוויו. והוא מותר בהנאה, אין דבר כזה. וכמובן שגם פה, לכאורה, הוא יהיה אסור בהנאה. שואלת הגמרא, כן, זה הדעה, ש... זה הדעה שהוא אסור בהנאה, דעתו של רבי יהודה. שואלת הגמרא, והרי מעשר, הכוונה למעשר שני, אדם שהשדה שלו הצמיחה יבול משובח, גם אם זה לא משובח, לא משנה, אבל הוא צריך לפריש תרומות ומעשרות. אז דבר ראשון, מה שהוא מפריש, תרומה גדולה. למי הוא נותן? לכהן. אחר כך הוא מפריש מעשר ראשון, את זה הוא נותן ללוי. אחר כך הוא צריך להפריש או מעשר שני או מעשר עני. לפי מה הוא מחליט, תלוי איזה שנה. הרי יש שנת שביעית. מסתיימת שנת שביעית, מתחילה שנה ראשונה לשביעית. שנה שנייה לשביעית, שנה שלישית. עד שהגיעה שנת שביעית חדשה, זה השנה השביעית. אז יש ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, שישית, שביעית. אז בחלק מהשנים האלה נותנים מעשר ראשון. נותנים מעשר שני. ובחלק נותנים מעשר עני. כמו שאמרנו, תרומה גדולה ומעשר ראשון נותנים כל שנה. ובחלק מהשנים האלה נותנים מעשר שני ובחלק נותנים מעשר עני. בשנה הראשונה, השנייה, רביעית וחמישית זה מעשר שני, בשנה השלישית והשישית לשמיטה נותנים מעשר עני. אז כמה מדובר בשנים שנותנים מעשר שני, אז את זה, אדם שמפריש את המעשר השני, הזה, מה הוא עושה איתו? הוא צריך לאכול את זה בירושלים. לפעמים יש לבן אדם כמויות אדירות של פירות, והוא לא יכול לעלות את הכל לירושלים, אז התורה נותנת לו אפשרות לפדות את זה בכסף. לפדות את זה בכסף. והרי מעשר שני שהקפידה עליו תורה, התורה מקפידה, אתה רוצה לפדות את המעשר השני? יש לי בשבילך תנאי מאוד מאוד נוקשה. זה חייב להיות בכסף עם צורה. כסף שצרו עליו צורה. פעם, הרי הכסף לא היה מטביעות כמו היום, שזה סך הכל סמל כזה. זה סך הכל אה, עניין של... אה, זה לא באמת שווה כמה שכתוב עליו. זאת אומרת, עשר שקל, תרצה למכור את המטבע, את המתכת של עשר שקל, זה לא עולה עשר שקל. פעם, אבל המטבעות היה בשווי שלהם. אם היה לך, למשל, דינר, זה היה שווה דינר. גם אם היית מתיך אותו ועושה ממנו סתם צורה של, של, של מתכת, הוא היה שווה דינר. אז התורה אבל אומרת, לא, אל תיתן לי סתם דבר ששווה דינר, תיתן דינר שיש עליו צורה של דינר, כסף צורה. ותנן כתוב שאדם שמקדש אישה, במעשר שני. רבי יהודה אומר, במזיד קידש. רואים מכאן שהמעשר שני מותר בהנאה. למרות שהתורה הקפידה, אתה הולך עכשיו לבדות את המעשר שני, היא תפדה אותו דווקא בכסף עם צורה. בכל זאת הוא מותר בהנאה. אז אותו דבר גם לגבי פטר חמור, למרות שהתורה הקפידה שכשפודדים אותו שלא בשוויו, צריך לפדות אותו דווקא בשה, בכל זאת הוא יהיה מותר בהנאה. עונה הגמרא, בפטר חמור, נמי מי מקדשא. גם אפשר לקדש אישה בפטר חמור, הבעל יכול, החתן יכול לתת לה כלה את החמור הראשון שנולד לו, בוולד ראשון בקדושת בכל, יכול לקדש את האישה עם אותו חמור. כן, זה בשביל הצלמים זה יהיה קצת אתגר, אבל בכל אופן, אפשר לקדש אישה בצורה כזאת גם כן. אז אם כן, רואים שזה לא קשור לזה שזה מותר בהנאה או אסור בהנאה. יכול להיות שזה באמת אסור בהנאה, ובכל זאת אפשר לקדש עם בני אישה. למה באמת אפשר? כדי רבי אלעזר, דאמר רבי אלעזר, אישה יודעת שאין מעשר שני מתחלל על ידה. היא מבינה שהיא לא כסף, האישה הזאת, שהיא אמורה לבדות את המעשר שני. אז למה באמת מקדשים אותה במעשר שני? מה זאת אומרת, הרי זה קדוש, איך... זאת אומרת, מה פירוש מקדשים אותי במעשר שני? המעשר שני שייך לו, לא. הרי הוא צריך לאכול את זה בירושלים, זה, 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 זה כסף שהוא צריך להתנהג איתו בצורה מסוימת, זה לא כסף פרטי שלו צריך הפירות האלה, זה פירות שצריך לפדות אותם בכסף, אז איך הוא נותן את זה לי? אלא היא מבינה שהיא צריכה עכשיו, היא קיבלה את הפירות האלה, מה, ש, מה שהחתן היה עושה עם הפירות, שהוא היה עולה לירושלים ואוכל את זה שם, היא עכשיו תעשה עם הפירות והיא תעלה את זה לירושלים ותאכל את זה שם, ועולה ואוכלתו בירושלים, ומההנאה הזאת שיש לה מהפירות, בזה היא מתקדשת. ההכנה מלגבי חמור גם. אישה יודעת דפטר חמור איסורא אית בי. היא יודעת שאסור ליהנות מהפטר חמור הזה, לפי דעתו של רבי יהודה. ופרק עלי בשה. היא תלך, תפדה את החמור הזה בשה. כמה שווה חמור, נאמר? אלף דולר. השה לא שווה אלף דולר, אולי שווה חמש מאות דולר. אז יהיה לה הפרש של חמש מאות דולר, כי החמור יישאר אצלה. היא תיקח איזה שא, תגידי נעשה הזה במקום החמור, והחמור שהיא קיבלה יישאר אצלה, אז בכסף הזה היא מוכנה להתקדש. ומקדשה, ומקדשה באחדה ביניה וביניה, היא מתקדשת בהפרש. עד כאן הטעם של רבי יהודה שסובר שפטר חמור לפני שהוא נפדה אסור בהנאה. אומרת הגמרא ורבי שמעון מה איתה? מה באמת טעמו של רבי שמעון שמתיר את החמור שהוא פטר רחם בהנאה גם לפני שהוא נפדה בשא? מסבירה הגמרא, אמר אולה, יש לך דבר שפדיונו מותר והוא אסור? יכול להיות דבר כזה שמה שפודים איתו את החמור, דהיינו עשה, הוא מותר הרי בהנאה, ברגע שהכהן קיבל את השא במקום החמור, הוא יכול ליהנות מהעשה הזה, הוא יכול אפילו לתת את זה לישראל. אז אם הפדיון הפדי... מותר, אז החמור בעצמו יהיה אסור? שואלת הגמרא ולא, והרי אדם שמוכר פירות שביעית, דפדיונה מותר. מהכסף של פירות שביעית, מותר הרי ליהנות. זאת אומרת, אדם מכר פירות שביעית בהיתר, יש כל מיני קריטריונים איך מותר למכור פירות שביעית, והפדיון יהיה מותר, והיא אסורה. הרי פירות שביעית, מתי שנגמר, נאמר אדם לקח תפוזים של שביעית, ונגמר התפוזים בשדה, הוא חייב לבאר את התפוזים מהבית שלו. בשעת הביעור זה אסור. אז אם כן, אנחנו רואים שהכסף שמכרו את התפוזים למשל, או את פרי אחר של שביעית, הוא מותר בהנאה. והפירות עצמם אסורים, ככה הגמרא מבינה עכשיו שהכסף יהיה מותר. שואלת הגמרא, שביעית נמי, פדיונה אסור. מה, אתה חושב שאת הכסף מותר ליהנות יותר מאשר הפירות? מה פתאום? דאמר מר, שהפירות של שביעית וגם האחרון האחרון אסור. זאת אומרת, אם אדם לקח פירות של שביעית והוא פדה אותם בכסף, חרור אותם למישהו לדוגמה. את הכסף הזה שהוא פדה בו את פירות השביעית, הפירות נשארים תמיד בקדושת שביעית. זאת אומרת, הוא מכר את זה למישהו, את הפירות שביעית, ההוא צריך לשמור על זה קדושת שביעית, ומתי שנגמר הפירות האלה מהשדה, הוא חייב לעשות ביור של השביעית הזה. עכשיו, הכסף שהבן אדם קיבל, הוא קונה עם זה נאמר דגים. אז הקדושה הלכה מהכסף, עברה לדגים. עכשיו הוא הלך עם הדגים האלה, קנה יין. הקדושה עוברת מה... דגים עוברת ליין, וככה כל פעם עד הדבר האחרון, האחרון האחרון נשאר בקדושתו, וגם הפירות כמובן נשארו בקדושתם. אבל רואים מפה שהדבר האחרון נשאר בקדושתו, אז רואים שהמעות יש בהם את אותה קדושה כמו הפירות שביעית עצמם. אז אנחנו רואים שהדבר שפודים בו לא יותר קל מאשר הדבר שנפדה. אז אותו דבר גם לגבי פטר חמור, נאמר גם ש... ש... שעשה מכיוון שהוא בעצמו מותר, אין שום סיבה שנגיד שהחמור יהיה אסור בענא. וזה לא דומה לשביעית, כי בשביעית כמו שהפירות אסורים בענא, גם הפדיון אסור בענא. הפדיון האחרון תמיד יהיה אסור בענא. אז אם כן, זו הסיבה שזה מותר בענא. כי מכיוון שבה... שהפדיון מותר בענא, אז גם החמור עצמו מותר בענא. הסבר נוסף למחלוקת בין רבי יהודה לבין רבי שמעון, האם... למה רבי יהודה סובר שפטר חמור לפני שפדו אותו אסור בהנאה ורבי שמעון סובר שזה מותר בהנאה? ויהי בעיית המה יהודה ורבי שמעון בעייקרא כמפלגיהם נחלקו בפסוק הבא. הפסוק אומר ככה, דתניא הברית מביאה את הפסוק שנאמר לגבי בכור של בהמה טהורה. לא תעבוד בבכור שוריך. אסור לך ליהנות מהבכור של השור שלך. למה כתוב שוריך? זה בא למעט, אבל אתה עובד בשלך ובשל אחרים. אם יש לך שותפות עם עובד כוכבים באותו שור, אז אתה יכול כן ליהנות ממנו. אותו דבר, ולא תגוז בחור צונך. אסור לך לגזוז בחור של צון, דווקא אם זה שלך, צונך. אבל אתה גוזז שלך ושל אחרים, דברי רבי יהודה. מרגע שיש לך פה שאתה בשותפות עם זה, עם עובד כוכבים, מותר לך כן ליהנות מזה. זה דברי רבי יהודה. רבי שמעון אומר, לא תעבוד שוריך. מעטים מזה, אבל אתה עובד בבחור אדם. מותר לאדם ליהנות מבחור של אדם, שלא פדו אותו. לא תגוז בחור צונעך. מזה הוא ממעט, אבל אתה גוזז בחור חמור, כי החמור מותר בהנאה אפילו לפני שפדו אותו. זה המקור של דעתו של רבי שמעון. שואלת הגמרא, בשלמה לרבי שמעון היינו דכתיב תרי קראי? לפי רבי שמעון מובן למה צריך להיות כתוב גם שוריך וגם צונך כי מאחד הוא לומד להתיר אדם ומהשני הוא לומד להתיר חמור בענה. אלא לרבי יהודה תרי קראי אלה מיותי שלך ושל, ושל אחרים למה לי? הרי רבי יהודה גם משוריך וגם מצונך ממעט לכאורה שאם יש לך שותפות עם עובד כוכבים אתה פטור, מותר לך ליהנות מהבכור מה, מה צריך ללמוד את זה גם בשור וגם בצון ותו שאלה נוספת לרבי יהודה שהוא אומר שהפסוק בא למעט שותפות עובד כוכבים. אז אם כן, אין לו גם פסוק למעט בכור אדם שיהיה מותר בהנאה. אז בכור אדם נא מנימה דאסיר. גם בכור אדם נגיד שיהיה אסור ליהנות ממנו אם הוא לא נפדע אומרת הגמרא אלא דקוללמה שורך למיעוטי בכור אדם הוא דעתה. זה גם רבי יהודה וגם רבי שמעון מסכימים, שמה שכתוב בכור שורך זה בא למעט שדווקא שורך אסור לך ליהנות ממנו לפני שאתה פודה, אבל מבכור אדם מותר לך כן ליהנות גם אם לא פדית אותו. אבל... אה, אה, כי פליגי המחלוקת בין רבי שמעון לבין רבי יהודה בצונעך, מה זה בא למעט? ורבי יהודה לטעמי דאמר שותפות עובד כוכבים חייבת בבחורה אז אי אפשר להגיד, כן, שברגע שיהודי יש לו שותפות עם עובד כוכבים אז הולד שנולד להם מאותה שותפות, אם הוא ראשון יש לו קדושת בכורה אפילו שיש ליהודי לי שותפות עם עובד כוכבים אז אם כן, וכי יצטריך קרא למישרי כשהתורה באה להתיר חמור של שותפות עובד כוכבים זה בא להתיר בגזע ובעבודה שברגע שיש לו שותפות מותר לו לעשות גיזה ועבודה. בגלל שהוא סובר שיש קדושת בכור, בכל זאת, אבל התורה אומרת שמותר לו כן ליהנות מה, מהבכור הזה. אפילו שיש בו קדושת בכור לחמור של שותפות. ולפי זה יוצא שאם זה, זה פטר חמור סתם, זה אסור בהנאה. כי לפי דעתו של רבי יהודה, אין לנו פסוק להתיר בהנאה פטר חמור סתם. כי הפסוק הזה בא למעט סך הכל באימה של שותפות עם עובד כוכבים שמותר ליהנות. אבל אם זה לא שותפות של עובד כוכבים, סתם פטר חמור, אין פסוק להתיר בהנאה. לעומת זאת, רבי שמעון סבר, שותפות עובד כוכבים פטורה מן הבכורה. אז אם כן פשוט שזה מותר בגזעה ובעבודה, כי אין בו קדושת בכור בכלל, ולעניין גזעה ועבודה, לא יצריך קרא, לא צריך פסוק בשביל להגיד שזה מותר. כי יצריך קרא לפטר חמור, סתם, להגיד שפטר חמור, אין בו ענ... איסור הנאה ומותר ליהנות ממנו אפילו לפני פדיון. שואלת הגמרא בי שלמה לרבי יהודה, היינו דכתיב צונך ושורך. צונך בא למעט שיש לו שותפות עם עובד כוכבים, אין פה קדושת בכור. ושורך בא למעט שאדם שלא נפדה, בכור אדם שלא נפדה, מותר בהנאה. אבל, ואפילו, ואם כן, זה מה שכתוב צונך, לשון יחיד, זה בא למעט שותף גוי. עכשיו, זה שכתוב שור, לא צריך להיות כתוב שורך בשביל למעט בכור אדם. מספיק שכתוב שור ואתה מבין שזה לא אדם. אז מה צריך לכתוב שורך בדווקא? אז מובן, את תוצונך. בגלל שצונך צריך להיות כתוב לשון יחיד, כי זה בא למעט שרק אתה ולא שותפים, שזה רבים, אלא דווקא יחיד ולא רבים, אז לכן גם בצ... בצונך כבר כתוב, אז לכן גם בשורך כתוב לשון... לשון יחיד, אבל באמת, יכול להיות גם כתוב סתם שור, לא צריך לכתוב דווקא שורך. אלא לרבי שמעון, שהוא ממעט להתיר בהנאה בכור אדם ופטר חמור. אם כן, שורך וצונך, למה לי? אפשר לכתוב סתם שור, צאן. זה גם כן יכול למעט שדווקא שור ולא אדם, ודווקא צאן ולא חמור, ובאדם ובש... ובחמור, מותר בהנאה גם לפני שפדו אותו מקדושת בכורה. אומרת הגמרא קשיא, באמת ההערה הזאת היא הערה נכונה, אבל על כל פנים זו דעתו של אה, רבי שמעון. עד כאן השיעור על דף ט'.